בכבוד הרב. טוב, היה לנו עכשיו בפרק הזה הרבה דפים שדיברו על הנושא, על הנושאים של ציצית ותפילין. ועכשיו יש לנו את ההלכה האחרונה שנוגעת לעניין של ציצית. ההלכה האחרונה בעניין של ציצית. ההלכה האחרונה בעניין של ציצית, ואנחנו חוזרים למסכת מנחות. שומעים, ההלכה האחרונה של הלכות ציצית, פה בסוגיות האלה. דף ממדלת עמוד א' בשורות הרחבות. ממדלת עמוד א' בשורות הרחבות. אז מה ההלכה אומרת? אמר רב יהודה, תלית שאולה כל 30 יום פטורה מן הציצית. כשהתלית היא לא שלו, אז הוא פטור מנשים בציצית. בן אדם שקיבל תלית מהחבר שלו, אחד שקיבל תלית מהחבר שלו, לא צריך נשים בציצית. במשך 30 יום, הוא לא קיבל מתנה, כן? לקח בהשאלה מחבר שלו, עד 30 יום שהוא משתמש בזה, פטור מציצית. למה? כי כתוב בתורה, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. על ארבע כנפות כסותך. רק אם הבגד הוא שלך, אז אתה צריך לשים ציצית. אם זה לא שלך, מהתורה הוא פטור מציצית. אבל אם אחד יש לו תלית של חבר שלו והוא משתמש בה יותר מ-30 יום, אז מדרבנן הוא צריך לשים בה ציצית. מכאן ואילך חייבת. והגמרא משווה את זה, אותה הלכה מצאנו גם במזוזה. תניא נמי אחי, הדר בפונדקי בארץ ישראל. בן אדם שנמצא באיזה מלון, עכשיו נמצאים במלונית, השם ישמור, כן? אלה צריכים להיות זה. אז מי שנמצא שם, הוא פטור ממזוזה. זה לא בית שלו. מה? עד 30 יום. והסוחר בית בחוץ לארץ, גם מי שסוחר בית בחוץ לארץ, אז גם כן, כל 30 יום הראשונים, פטור מן המזוזה. אם זה יותר מ-30 יום, אז הוא כבר צריך לשים מזוזה. מכאן ואילך חייב. זה בארץ ישראל, אם הוא גר בפונדקי, וסוחר בית דווקא בחוץ לארץ. אז הוא פטור, פחות מ-30 יום, הוא פטור ממזוזה. אבל הסוחר בית בארץ ישראל, עושה מזוזה לאלתר. צריך לעשות מזוזה מיד. למה? משום יישוב בארץ ישראל. חכמים רצו שהבתים יהיו עם מזוזות. בן אדם נכנס לבית, אם לא היה שם מזוזה, גם אם הוא סוחר את הבית, הוא יצטרך לשים, חכמים חייבו אותו לשים מזוזה, ואז הוא יותר, יהיה לו יותר קשה לצאת מהבית. כבר השקיע פה מזוזה, הוא לא, אסור להוריד, הרי כשיוצאים אסור להוריד את המזוזה, אז הוא כבר שם פה מזוזה, אז הוא ימשיך לגור פה, ואז יש לנו עוד בית בארץ ישראל שגרים בו ולא עומד שומם. וגם אם יצא, אז יהיה מישהו אחר שיבוא לזכור את זה, כי ראה, הנה יש כבר מזוזה מוכנה, אז הוא יבוא לגור שם. זה הנושא של תלית שאולה, ועכשיו יש לנו עוד כמה פסקאות. הלכה. בן אדם, מה הדין? בן אדם יש לו רק תפילין של יד, או רק תפילין של ראש. האם הוא יניח את זה לבד, או שהוא צריך, הוא לא יכול להניח את זה לבד, הם מחוברים, צריך לה, אי אפשר, השאלה אם אפשר להניח תפילין של יד לבד, או תפילין של ראש לבד. או, אז יפה, אז הגמרא אומרת בהתחלה שרב חיסדא אמר, שבאמת זה לא מעכב אחד את השני, אבל בתנאי שיש לו את שתיהם. יש לו את שתיהם, אז גם אם הוא הניח אחד, יצא על ידי מצווה של האחד הזה. אבל מה קורה אם יש לו באמת רק תפילין של יד? אמר רב חיסדא, אל תניח תפילין בכלל. יש לו רק אחד, לא יניח בכלל. שאלו אותו, מה, אמרת כזאת הלכה שמי שיש לו רק תפילין אחת, רק של יד או רק של ראש, שלא יניח אותם? אז הוא אמר, לא, אני חוזר בי. מה? גם לחצי מצווה. יפה, הגמרא אומרת, הוא אמר שהוא חוזר בו, למה הוא חוזר בו? כי מהבכי, בגלל שהוא לא יכול לקיים את כל המצווה, את שתי המצוות, אז הוא לא יקיים גם אחת?
אדם בהתחלה הוא כן אמר ככה, שמי שיש לו רק תפילין אחד, ואין לו את התפילין השני בכלל, אז שלא יניח אותם. ככה הוא אמר בהתחלה. למה הוא אמר את זה? המטרה שלו הייתה שהוא פחד שבן אדם יגיד, יש לי תפילין של יד, אני אניח תפילין של יד, וזהו. אז הוא רצה להגיד לו, תשמע, אם אין לך תפילין של ראש, אם אתה לא קונה גם תפילין של ראש, אל תניח בכלל. הוא רצה להכריח את הבן אדם הזה לקנות גם תפילין של ראש. לכן בהתחלה רב חסדא אמר, אם יש לך רק תפילין של יד ואין לך בכלל תפילין של ראש, אז אל תניח כלום, אתה לא יכול לקיים את המצווה. אבל האמת היא שזה לא ככה, כי אם יש לך את זה, אז תניח את זה. אתה מברך על היד, אתה לא מברך על הראש. קודם כל, אתה יודע שיש כאלה שכן מברכים גם על הראש. אבל זה שמברכים על היד, כי זה, אחרי כל זה, אותו מצווה, מוציאים בברכה על היד, מוציאים גם את הראש, את התפילין של ראש. אבל בעצם הברכה הולכת על שתיהם. עוד אומרת הגמרא שבן אדם שלא מניח תפילין, אז הוא לא רק ביטל מצווה אחת, אלא הוא ביטל 8 מצוות עשה. אמר רב ששת, כל שאינו מניח תפילין עובר ב8 עשה, 8 מצוות עשה. למה 8? אז כתוב ברש"י שב8 מקומות בתורה כתוב את המצווה, ב4 פרשיות כתוב את המצווה של תפילין, וכל אחת כתוב גם התפילין של יד וגם התפילין של ראש, אז יש 8 פעמים בתורה, כאילו 8 מצוות, כן? וקשרתם לאות על ידיך, והיו את הטפות בעיניך, ואחרי זה בפרשה השנייה, ושם והיה כביעך, וקדש כל בכור, בכל הפרשיות האלה כתוב את המצווה של הנחת תפילין, אז יש 8 מצוות עשה. אם הוא לא הניח תפילין, הוא ביטל 8 מצוות עשה. וכל שאין לו ציצית בבגדו, עובר ב5 עשה. ב5 מצוות עשה. למה 5? כתוב בפרשה, ועשו להם ציצית, ונתנו על כנפי בגדיהם, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וגדילים תעשה לך על 4 כנפות כסותך אשר תכסה בה. אז יש 5 פעמים בתורה שכתוב נשים ציצית. וכל כהן שאומרים לו לעלות לדוכן והוא לא עולה לדוכן, אז הוא לא ביטל רק מצווה אחת של ברכת כהנים, הוא ביטל 3 מצוות עשה. למה? גם כן כתוב בתורה, אמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם מברכה השם, ושמו את שמי על בני ישראל. 3 פעמים שמצווים אותם, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, וגם ושמו את שמי על בני ישראל, 3 פעמים, 3 מצוות עשה. וכל שאין לו מזוזה בפתחו, אז עובר ב2 מצוות עשה. פעמיים כתוב התורה, וכתבתם על מזוזות ביתך. ואמר יש לקיש, סיימים בדבר טוב, כל המניח תפילין, מאריך ימים. מי שמניח תפילין, זה סגולה לאריכות ימים. חוץ מהמצווה והחיוב להניח תפילין, זה גם סגולה לאריכות ימים, שנאמר, יש פסוק, אנחנו עוברים את העמוד, יש פסוק בספר ישעיה, השם עליהם יחיו. השם עליהם, השם זה התפילין. ראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, זה תפילין של ראש. אז השם עליהם, מי שיש לו את שם השם עליו, אז יחיו, אז הוא יהיה לו אריכות ימים. אחרי זה גם כתוב, ולכל בהן חיי רוחי, אז הם מפרשים שהכוונה היא, לתפילין של יד שמונחות על הלב, שהלב זה שם נמצא הרוח של האדם, שם הפעילות של החיים של הבן אדם, אז ותחלימני ואחייני. מי שיש לו תפילין גם של יד, אז גם זוכר לאריכות ימים. עד כאן הנושאים של ציצית, תפילין, מזוזה, ספר תורה, ובזה בעצם סיימנו את כל הנושא ההוא של ספר תורה, תפילין, ציצית ומזוזה, שהיה לנו בפרק התחלת, ונכנסנו למסכת מנחות, מהדלת האחורית, מה שנקרא.